ירושלים, לא הפסידה ולא ספגה בשני משחקי הליגה האחרונים, גם בשני משחקי הגביע מול בת ים ובני לוד. ג'ונס ברחבה וקריאף ברחבה וברוכיאן ברחבה, וזהו פרדה עם הביתה כפור. מצוין, מצוין, התקפה טובה. פרדה מבקש את הכדור על הקו השמאלי, לאיזה מגיע אליו, מול אוריוס. פרדה עם ההגבהה, אדריאן מצליח להגיע לכדור הזה ומוציא אותו לקרן. אז ביקשנו מפרדה להתעורר, והנה הוא עושה את זה. רוחו של ביתה, ברוכיאן ממהר, אתה יפה של קריאף. בואי נראה מה זורם עזרה, כדור מצוין לבשומר עם הביתה החוצה. היה כדור של ברנדן, קפילוטו לא הצליח להגיע. כן, היה שם מפגש בין השניים, לא בכוונה כמובן, קפילוטו ניסה להגיע לכדור. קטה נפשו, עזרה מקבל את זה. עכשיו הכדור למשומר, למרכז, וזה הולך החוצה. הנה ההזדמנות! זהו שוב קריאף שם בתוך הרחבה. עכשיו כבר עזרה מחמישה. מוכיח בסופר, קוגע בחומר. שייבר מצביע על הנקודה הלבנה ושולף את הצהוב לסריפנף. דקה 65 בטובי, מוכיאן צהלה גדולה ביציר בטדר, ויש גם אוהד אחד שפורץ אל המשטח. והנה תראות הביצוע הזה, אדרי מזנק לפינה, אדרי ראה את הפנדל מול אקו, גם שם ברוכיאן בעט לצד ימין של השוער. ותראו את הפריצה הזו של ברוכיאן, פרדה חופשי בצד השני, הכדור עכשיו אצל ג'ונס, היום קרוב. בינתיים עוד שני אוהדים פורצים כאן אל המשטח, אחד הסדרנים, אחד המאבטחים בטדי. צריך לקחת את השניים האלה, לשים אותם במעצר, ואז הם ילמדו לא להיכנס למגרש. עוד הגבה מיותרת. ועכשיו הכדור אצל פלח. חמישה ירוקים ברחבה. הנה ההזדמנות! והנה השפגל! לא! נגיעת יד, נגיעת יד. אלון תורג'מן שם את הכדור הזה בפנים, אבל ריינשרייבר פוסל את השער וקובע נגיעת יד שם. כאשר הכדור הזה נכנס לתוך הרחבה, אני לא רואה נגיעת יד, אני מצטער מאוד, אני לא רואה שכדור פוגע ביד של תורג'מן. לא הייתה נגיעת יד של תורג'מן, אבל הכוון מיד הניף את הדגל. אני לא רואה כאן נגיעת יד, תורג'מן עם השער. תמו שש השנים ביתר ירושלים, אחרי שש שנים מנצחת בליגה את מכבי חיפה 1-0, ברוכיאן עם שער הניצחון בכדור עונשין מ-11 מטרים בדקה 65.